דשא, מדשאה באביב, היא בדיוק מתחילה להתעורר, טמפרטורת קרקע מתחילה לעלות, ומה שדבר ראשון שקורה זה השורשים מתחילים לעבוד, שורשונים חדשים, וזה בעצם הזמן שבו אנחנו רוצים להתחיל לתת הזנה, דשן לדשא, בעצם להתחיל מלמטה, לחזק אותו, כדי להביא בעצם להרבה מאוד צימוח, לדשא ירוק, בריא, צפוף, ומוכן מה שנקרא לליל הסדר. יש לנו במארז את כל מה שהדשא שלכם צריך, גם הסטארטר לדשא, גם מה שיבנה בעצם את המדשאה, יבנה את מערכת השורשים בצורה מיטבית, יאיץ את כל המערכות של הדשא, להתחיל להוציא דשא חדש, צפוף, ירוק ובריא. פה גם את המיקרו-אלמנטים, גם חנקן אשלגן, גם את הסרפיקו חזק מאוד לפתח את השורשים, וכמובן את הכ-10 הבסיסי, שמתאים לכל סוג של צמח וקרקע בגינה. את ארבעת המוצרים האלה בצורה מאוד פשוטה, 10 סמ"ק לליטר מכל אחד, בתוך המרסס, מערבבים טוב ומרססים על המדשאה. מארז וגם מרסס אפשר להשיג אצלנו באתר, כולל משלוח חינם עד הבית. אז לכו לקנות ולדשן את הדשא.